מרענן. טוב. דינמו bat תלבוש את הצהובה. Prendre son temps. Attention, une vraie occasion. Attention, pas perdre les ballons là en phase de construction. Ballon perdu par Herman Kouassi. Un ballon pour Draxler, c'est bien fait. Dans la profondeur. Oh, le petit ballon. עם המסירה הזו לדרקסלר. Voilà, סיומת. Il frappe son corner à pied gauche une nouvelle fois. On s'est élevé. Oh, il a claqué sur la barre. Est-ce que c'est passé? Non. Kurzawa. Encore une fois dégagé. Kurzawa. Le petit crochet, la frappe contrée. Quelle occasion. הזדמנות, קוואני מגיע לקרן קצרה. נראה לי שהכדור שם ניתז, אתה יודע מה? אני לא בטוח שהכדור לא עבר את קו השער. בואו נראה, קודם כל הנגיחה הזו. לא, פה הוא ודאי לא עבר. נגיחה הראשונה של קרר. ואחר כך הגיע... המצב הזה... קשה לראות. Soulagement pour lui. Sarabia, son pied gauche encore une fois. La tête de Linson. Deux balles, pas trop porter le ballon. Là, il faut trouver un appui devant. Il y a assez peu de tentatives lointaines, très peu de tirs hors de la surface de réparation. Il y a beaucoup de trafic devant Ali Lutumba. Ici pour ce 1-2, Dagba, il est sorti Lutumba, Aouchiche, ouverture du score à la demi-heure de jeu pour les Parisiens. 1-0. הבטחנו לכם ילד מוכשר, והנה אאושיש עושה 1-0. שמתפתחת שוב מהאגף, המגן הימני, צ'אבו, עם הפעולה שלו, המסירה הכפולה. דרקסלר. ואז הכנסת הכדור של צ'אבו, ותראה את הביטחון הזה שיש לשחקן הצעיר. צ'אבו והמהירות שלו. אאושיש לא בועט מיד, אלא עושה את ההטיה. הנה המסירה הכפולה. צ'אבו מהיר מאוד, זריז, מכניס כדור. המסירה הכפולה כאן היא עם אנדר הררה, והקאטבק, המסירה אחורה. והאושי. Il a de la vivacité, il a une technicité également qui lui fait avoir beaucoup de présence. Regardez, il fait encore un dédoublement. Ça va bien pour le centre. Oh, la parade encore. Sassissé qui vient près du banc discuter. Oh, encore une fois, hein, regardez la superbe parade d'Ali Lutumba. Voilà, elle est magnifique. Oh, de la tête. Tête Cavani, tête Lutumba. C'est bien. Oui, c'est très bien pour tous les joueurs, mais c'est très bien quand vous avez un effectif conséquent. Oh, penalty. טובה של צ'אבו, מכיוון שתסתכל, הוא מאבד כאן, במקום לחסום את השחקן, הוא מגיע מאחוריו, נגיעה קלה ביד, יש איזה... הנה, יש תפיסה, תפיסה הזו. יש תפיסה, וראה את התפיסה עם היד, תסתכל, הוא מאבד את המיקום, תופס אותו עם היד, מפיל אותו. עם רגל שמאל, ולא מצליח לכבוש. ריקו. ופריס סן ג'רמן ניצלת כאן משוויון, או אם תרצה, לינה מונריי מאבדת הזדמנות גדולה להשיג שוויון. בכל מקרה, שער אין לנו. ועכשיו ההזדמנות לשער שני, דרקסלר מוריד וקוואני עם 2-0 לפריס סן ג'רמן. בזמן ששחקני... הנה הסיכוי של הקבוצה הקטנה לגנוב את הכותרות, אבל... ריקו מזנק, ולא יכול להגיד מהמר על הפינה הנכונה, מכיוון שהוא מזהה את שפת הגוף של השחקן שהולך לבעוט, והנה המעבר מהיר, קוואני עם המסירה והמשך תנועה, דרקסלר הוא המבשל, קוואני בשמאל, יודע לסיים מהמצבים האלה, הנה דרקסלר וההכנה שלו. On en parlait avec Edinson Cavani, c'est le cas également pour Thomas Meunier, c'est le cas également pour Thiago Silva. Ici à la cheville face à Amiens avant la trêve. Aouchiche avec Layvin Kurzawa, le pressing haut, ouais, ça paye avec Kanouté pour la frappe pied gauche, c'est bien. Il faut mettre en difficulté le gardien parisien, si touché oui ou non. Ils ont tardé les Parisiens à se mettre d'accord, et encore une fois, ce jeu de transition d'un but à l'autre avec Aouchiche. Aouchiche, il faut la donner. Qui va armer, mais les... rentrer sur le terrain. Et voilà, on essaie de faire tourner. Je pense que c'est une bonne idée de la part de Thomas Tuchel de faire
je dis pas reposer quelques joueurs puisque on arrive d'une trêve, mais voilà, il va y avoir beaucoup de matchs, on en parlait, 13 matchs. Le bon centre de Sarabia qui était au départ de l'action. Sarabia, Cavani qui bute. Je fais une petite pièce. En espérant que Thomas Tuchel ne le fasse pas sortir. Il est parti loin même. Petit extérieur du pied pour Edinson Cavani. Ouais, bon retour, bon repli, bon tacle. Il faut s'en sortir. Il s'en est pas sorti. Draxler, Cavani. Bravo. C'est gagné pour votre pari 3-0. Voilà, j'ai ma petite pour les Parisiens, le doublé. 3-0 קוואני. לפריס סן ג'רמן, שוב הניס כבר את הכדור החוצה. אבל מי שמתחיל במהלך וגם מבשל הוא דרקסלר כאן. כן, אבל תראה, כאן הכדור כבר ברגליים שלו. זאת מסירה טובה לקוואני של דרקסלר. מה שהם עושים זה מיד מתנפלים בעיבוד הכדור. כמובן השגיאה היא שגיאה של צ'וטה בלם, אבל זו הפעולה של דרקסלר. מסירת עומק טובה, כאן הטעות של צ'וטה. חייב להעיף את הכדור, לא לנסות לעמוד ולהשתלט. קוואני ודרקסלר מגיבים טוב. דרקסלר מבשל מיד לקוואני, ופעולה של השניים האלה. Il n'y a pas d'argent pour les joueurs, juste une prime de victoire de 100 € pour ces joueurs de l'Ina Montlhéry. Attention à Edinson Cavani, sur le passement de jambes. Petit décalage, c'est bien fait, 4-0. L'offrande d'Edinson Cavani. Sarabia. l'Espagnol Pablo. ירד פלאים אחרי השער השלישי. כן, גם כאן סרביה הוא זה שהתחיל את המהלך, המשיך תנועה וקיבל את הכדור מקוואני. קוואני כבר עם שני שערים, בישול טוב מאוד כאן. וכמו שאמרת, הוא עדיין רעב. נכון, ודרקסלר, כמו שדרקסלר בישל לו בחלק החיצון של... Attention aux transitions parce que ça va très très vite. On le voit avec Kurzawa. Draxler, Paredes. Il est venu, vers ses partenaires, Sarabia. Sarabia une deuxième fois. Sarabia pour la frappe. Oh quel but. Oh quelle frappe pied gauche de la part de... הנה עוד שער אחד, שוב זהו סרביה. פעם הוא יורה ברגע נהנה משערים, השוער בכלל לא נמצא באזור. תראה כמה הרבה פעמים השחקן שמתחיל את המהלך הוא זה שכובש. גם כאן סרביה עם המסירה. כדור בסופו של דבר חוזר אליו מטעות בהגנה. הפעם השנייה זה כבר הולך טוב למסגרת. שער השני שלו. C'est quelques heures à courir, à revenir un petit peu au niveau. C'est ce que disait Thomas Tuchel sur l'état de forme de son numéro 10, Neymar. Ne vous inquiétez pas, il a ses prépas perso. Bien fait de la part de Cavani, Choupo-Moting. L'action est merveilleuse avec ce 1-2 avec Cavani et là il frappe intérieur du pied mais... Ils vont revenir au championnat dans 2 semaines. Oh qu'elle est belle, oh qu'elle est belle. Cavani, Choupo-Moting est là encore une fois, Cavani qui attend. Ouais, qui a beaucoup attendu, Choupo-Moting pour se retourner. Portier linois, hop, regardez. Il a même fait la photo, regardez, il reste avec... Un trompé à Lutumba, mais qui ont réussi l'essentiel. Cavani avec Draxler. Ouais, c'est bien fait, c'est stoppé. Non, pas assez stoppé. Le but d'Eric Choupo-Moting, il est malheureux. חיכה להזדמנות שלו, אריק מקסים צ'יפו. הוא סופג את השער השישי ומקבל טפיחה על השכם מקוואני. שש 0 לפריס סן ג'רמן בדקה 87. תראה את קוואני, הוא התחיל את המהלך, הוא המשיך את התנועה, הוא ביקש את הכדור. לא מוותר עד השנייה האחרונה.